לפני בערך קרוב 45 שנה, קצת יותר אולי, לא זוכר את התאריך המדויק, היה איזה נשיא בארצות הברית. קראו לו ג'ון. זוכרים אותו? ג'ון קנדי. זה קנדי נרצח. בסוף נרצח. מתי נרצח? ביום שישי היה בדלאס, בטקסס, הלך לשמה בה איזה אחד, ירה בו והרג אותו. והיה הדבר כמו עכשיו, בתחילת כסלב, יוד כסלב, תת כסלב, משהו כזה. והייתה ההפטרה הזאת ולא אבוא בעיר. זו ההפטרה של שבת שעברה. נעמית אלוהים למשובתי, ואלעל יקראוהו. זו ההפטרה של הספרדים. שם כתוב, בקרבך הקדוש, ולא אבוא בעיר. והוא הג'ון הזה רשע היה שונא ישראל. קתולי ושונא ישראל היה. הוא מהדמוקרטים. דמוקרטים מאז ומתמיד היו נגד ישראל. הוא עשה תוכנית להחזיר 100,000 פליטים ערבים לתוך תחומי מדינת ישראל. ואל תשכחו שאז היה הקו הירוק צר מאוד. מה הרוחב של המדינה? 13 קילומטר ליד נתניה. מה זה כלום? תכניס שם 100,000 פלסטינים, מאז עד היום, מי יודע כמה מיליונים היו משריצים, היו בולעים אותנו. והיה הצרה הגדולה לישראל, זו אחת הגזרות הקשות שהיו אז, והוא עמד על זה. מור אבי עליו השלום, בליל שישי, כמו השבוע שעבר, עמד, אחרי שלמדו את השיעור בישיבת בני ציון עם הזוהר, אני זוכר את זה, הייתי ילד. והנה, בשעה 2 בלילה, אחרי שגמרו, עשו תיקון חצות עם בכי וזעקה גדולה ומרה, אמר, תפתחו הארון קודש. תפתחו את הספרי תורה ותחסו את הכתב במפה, והתחיל לקרוא שבעה קורתי ברית. עמד והתחיל לדבר עם הקדוש ברוך הוא כמו אדם מדבר אל רבו. ואחר מדבר עם השם יתברך. פתאום באמצע הדבריו התחיל לצעוק להזכיר זכויות של עם ישראל, מה עשה אברהם, היצחק, יעקב. אך אמר אבא שבשמיים, אני יש לי שאלה אליך. כתוב בהפטרה ולא אבוא בעיר. מה זה ולא אבוא בעיר? גמרא מסכת חגיגה אומרת, נשבע הקדוש ברוך הוא שלא ייכנס בירושלים של מטה, של מעלה, עד שיכנסו ישראל בירושלים של מטה. אז אם כן, אתה עדיין לא נכנסת למעלה, כי אנחנו לא נכנסנו למטה. עכשיו, מה רוצים להכניס לנו לתוך ארץ ישראל ולתוך ירושלים? את הרשעים האלה, את הגויים. שיבואו פה מחבלים, שונאי ישראל, מה יהיה עם הארץ הזאת? איפה אנחנו נלך? מי נוגע בשבועה שלך? מי יכול לגוע? יהיה מי שיהיה, נשיא של איזה מדינה שיהיה. הלא אומר עליו עובדיה, אם תקביע כנשר, ואם בין כוכבים שים כניך, הרי אז היה מלחמת חלל בינם לבין, היה גם משוגע אחר, היה ברוסיה, קראו לו חרושוב. זה היה מג'נון פעם באום, הצבנו אותו, הוציא את הנעל שלו, נפנף, בא וטרח, דרך אותה על השולחן. אז כולם ידעו, פחדו ממנו, אבל גם ידעו שהוא משוגע. זה היה נשיא ברית המועצות, שיענו, זהו, של האומות של ברית המועצות, של רוסיה. המוסקופי היה. אז אם כן, צועק אמר מורבי כך, והנה באותו יום שישי, לא עברו 24 שעות, זה בא לטייל בדלאס עם מכונית פתוחה ואשתו אחריו, והמושל של דלאס איתו מבסוטים וכולם מראים, ובא זה עם איזה רובה צעיד שצדים בו איזה אייל או איזה חמור או איזה אני יודע מה, טרח, כדור בודד, הרג אותו במקום. בליל שבת, יש, אתם יודעים, תמיד יש אנשים שאוהבים לשמוע, מעבירים ידיעות. בכיכר השבת כבר הודיעו ב-10 בלילה, 11 בלילה, שקנדי מת. אבל לא ידעו אמת או לא אמת, עד הבוקר נתאמת הדבר. אז אני, כשתני הצהריים ככה, אחרי החמין, אומר לי, אבא, אבא, אתה יודע שאמרו שקנדי נרצח? אמר, ודאי, מה חשבת שהוא יישאר בחיים? אמר, מה? מי שנוגע בשבועה של הקדוש ברוך הוא, שבועה של הקדוש ברוך הוא נשבע, יעבור לו בשקט? לא יעבור לו בשקט. יהיה, ודאי, קיבל את זה על ראשו, אל תדאג, יהיה בסדר. אחרי זה פה עשו לו לוויה והזכרה גדולה, והיה הרבנים, ועשו לו הספד, וקראו פרק תהילים, פתאום יורוהו לא יירא,
וזה, ויורה השם חץ פתאום, היו מכותם, ועשו לו הספדים גדולים, וככה, ואפילו סוס לבן הלך שם ריק, שם בלוויה שלו, עשו טקס גדול מאוד. אז זהו, זה מה רציתי לומר לכם, זה עשיו, כשעשיו מנסה לעשות איזה משהו עם ישראל, מיד הקדוש ברוך הוא נלחם בו, וכך כותב הרמב"ן עליו השלום, תראו בפרשה שלנו. הרמב"ן אומר שכל המלחמה הזאת והתפילה של יעקב אבינו והמאבק שלו כאן זה לדורות, לחזק אותנו לדורות, שנדע שעתידים אומות העולם לקום עלינו, וביקש יעקב אבינו עליו השלום עד הדור האחרון שלא יהיה מה שיהיה. ולכן אמר הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, הדאוד הכתיב, אומר המדרש, זה ממו אל תפק. מהי זה ממו אל תפק? הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, אמר יעקב, אל תיתן מאוויו של עשיו. מי זה זה ממו? שיבה הגמרא זו גרממיה של אדום. בא הערוך, הרב הערוך היה הרב אפשטיין, היה לפני 150 שנה. אומר, זו גרמניה של ימינו, זה עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, הוא כבר ניבא. ספר הערוך, ערוך השולחן, סליחה, כותב, גם הערוך הקדמון, כך כותב, גרמניה זו גרמניה, וגם ספר הערוך כותב שהיא עתידה להילחם ביהודים. ואז יעקב אבינו ביקש ואמר, הצילני נא מיד עשיו, זה עשיו האמיתי, מחשמו שברצה להשמיד את ישראל. אז כותב הרמב"ן, אני חוזר לדברי הרמב"ן, אומר, כבר מובטחים אנו מפי יעקב אבינו, שאף פעם לא יצליחו להשמיד אותנו האומות. אומר דעה שבכל דור ירצו לחלות אותנו, אבל מובטחים אנו על ידי אבינו יעקב שלא יעלה בידם הדבר.